הנקודה השנייה ששאלו, ובעצם זה כמעט השאלה הכללית של הדור, מה עושים שרוצים להתחזק ואיזה תקופה עולים, ופתאום מרגישים שירדה יד משמיים, נתנה סתירה וזרקה את הבן אדם עוד פעם, וזה כל פעם חוזר בחלילה. וזה כל כך מלווה אותנו והמציאות של הדור שלנו. ובאמת, בנקודה הזאת, היום אנחנו גם קצת נתבונן בתוך השיחה יותר בעומק הדבר, אבל צריך לדעת, זה הניסיון שלנו. ומה הניסיון? לא להתפעל. לא ליפול בדעתנו. צריך לדעת. נפלת, ירדת, היית בחושך, הצטמצמת, בסדר. קודם כל, לזכור תמיד, יש לך עוד כמה חברותות במהלך הזה, אתה לא לבד במהלך הזה, זה עובר על כולם, ולא להתפעל מזה. לא להתפעל מזה, הכוונה, לא לקחת את זה ללב, לא להיכנס לדיכאון, לא להיכנס לעצבות. ככה זה הדרך. למה? בורא עולם יודע למה זה ככה. אז ככה זה הדרך, העיקר זה תמיד להתחזק ולהמשיך הלאה. ובאמת, מי שיחזיק את זה מאוד בחזק מהנקודה שלא ליפול בדעתו, ותמיד לקום ולהמשיך הלאה, אז בסופו של דבר הוא ודאי, ודאי שיצליח בכל. הכל יתהפך לטובה. זה יסוד מאוד גדול. הרבי צדוק כותב בלשון הזאת, הוא אומר, שני מיני ניסיונות יש בעולם, בבריאה, באופן כללי. אחד, יש יצרה, הניסיון הראשון זה להתגבר עליו. זה ניסיון אחד. זה קודם כל. תמיד אנחנו מתחילים מהנקודה הזאת. הנקודה השנייה אומר, רבי צדוק, הניסיון השני זה לא להתייאש ולא ליפול לעצבות אחרי שלא הצלחנו. ואומר, רבי צדוק אומר בלשון הזאת, והניסיון הזה גדול פי 100 יותר מהניסיון הראשון. לא ליפול בדעתנו ולא להתייאש ולהמשיך הלאה, זה, ורואים שזה כמעט מקיף את כל הדור שלנו. כל אחד במעברים שלו, בניסיונות שלו, בקשיים שלו. זה שתי הנקודות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.